שלוש יממות לאחר פיצוץ הסכר והאסון ההומניטרי שהביא שירות הביטחון האוקראיני טוען שעלה על אקדח מעשן. שיחת טלפון שמוכיחה לדבריו כי חוליית חבלה רוסית היא שפוצצה את סכר נובה קחובקה. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, но больше, чем они планировали. לכאורה שני גברים שזהותם לא נמסרה, דנים ברוסית בשאלת האחריות לפיצוץ הסכר. Ну, постройка-то что, 50-х годов, быстро поползла, пошла. Там чуть ниже сафари-парк был, короче, тысячи животных погибли. היום המשיכו לחלץ את התושבים מהאזורים המוצפים ולחלק מזון ומי שתייה, הרי תשתיות המים נהרסו כולן, גם בגדה המערבית שבשליטת האוקראינים, וגם בגדה המזרחית של הדניפר שבשליטת רוסיה, גם שם מפרסמים תמונות של דאגה ללכודים. שו ז'יסט יוגו סטרויו, שו שוסטי דיסייתו, היא עוד שעסט, וזמי נעס. הוא חוץ שזה מכזאת. Это очень дорогой. Это очень дорогой подарок. Это הנה בית הכנסת שלנו. עכשיו תראו כמה זמן המרחק מפה לנהר. הרב של חרסון, יוסף יצחק וולף, מדגים לנו עד כמה זעום המרחק בין בית הכנסת שלו לאזורים מוצפים. מרחק 4-5 בלוקים, לא יותר. תראו מה שקורה פה. הכל מוצף בטירוף. כתב הבי-בי-סי יצא למסע אמפיבי בחוצות חרסון האוקראינית, מבקש להבין למה לא מתפנים כל תושביה ממנה. Why don't you want to leave? Почему вы не хотите уезжать? So they've said, we don't want to leave. There are older people who can't get away. Give us your power banks so they can charge devices. Many people stupid, you know, he... I think it's okay, everything after okay, maybe one day, two days, but not okay. Every time water, more. שתי בעיות חדשות צצות תוך כדי מאמצי החילוץ. רוסיה ממשיכה להפציץ את המפנים האוקראינים. אלו תמונות שצולמו אתמול בעת ביקור הרב של אוקראינה בעיר. הזרם ששטף שטח עצום משתי אגדות צחף איתו לא רק גופות ופגרי חיות, אלא גם מוקשים שמסכנים עכשיו חיי אדם, גם בחופי אודסה הרחוקה. Mines can, depending on their shape and what they're made of, can float for kilometers downstream. Particularly plastic bodied mines can float longer, and that's a major concern now these days. יבד. לא ברור אם כתגובה על פיצוץ הסכר או כחלק ממתקפת הנגד המדוברת, היום תקפו רחפנים ממולכדים בדירות בעומק רוסיה, 500 קילומטר ממוסקבה. סילנו, זריף. Я взвизнула. А кто у меня в канализации? Они говорят, беспилотник. Он увидел, он закричал, беспилотник. И вот и все. Вот весь взрыв этот был такой. Но не быстро очень. האם התכוונו הרחפנים לפגוע במפעל מטוסים סמוך אין לדעת? הרוסים בכל מקרה הזדעקו על פגיעה באזרחים, ועל זה כנראה נאמר, זעקת הקוזק הנגזל. דוב גילר מברלין.